לא מבינה, אם יש לך משהו להגיד על אדם, למה את פשוט לא אומרת? כי אי אפשר להגיד שום דבר על אדם, כי הוא פשוט קדוש ומושלם. נו באמת. נו באמת? את יודעת מה? אני חושדת באדם טוב, וגם יש לי את הזכות לחשוד בו. מותר לי להגיד שלא קניתי לרגע את ההסבר הזה של חבר שלך, בסדר? הסיבה שאת לא קונה את ההסבר שלו היא שקרה בדיוק מה שהוא הסביר, רק שזה קרה קרוב מדי לתעמך לרגע שהוא הסביר את זה. בדיוק. תגידי, עדן, הכל בסדר? מה, זה בגלל אושר? בגלל שהוא חזר? מה קשר אושר עכשיו? מה? מה קשר אושר? מה? ללי! היי, סליחה שאני מפריע. מה הולך, הכל טוב? כן, מעולה, בטח. טוב, יופי שהראש שלך עדיין מחובר לצוואר, כי... די. איפה מצאת את זה? אחורי הכיור במקלחת. איפה שכל הדברים בעולם שנאבדים מגיעים אליו. ו... מצאתי גם את זה, זה נראה לי של דנה. טוב, אני אזוז לפני שתחלקו לי פה הוראות. ביי. השרשרת הלכה לאיבוד, ואופס, אדם מוצא אותה. לא, עדן, את לא בסדר בראש. את זאת שאמרת לי מלכתחילה שכנראה איבדתי אותה, ואני מצטטת. בטח שכחת אותה במקלחת. טוב, אין לי כוח. שכל אחת תחשוב את מה שהיא רוצה, בסדר? בסדר, הכל בסדר. אני גם הבנתי מה קורה פה. תוח לקנה. סליחה? זה הסיפור, שאת מקנה שיש לי חבר עכשיו? בסדר, מבינה. יולי, בבקשה תעזור לי. בבקשה תהיה בעזרי. תראי, אם כל הסיפור זה החברה שמפחדת לאבד את חברה שלה כי יש לה חבר עכשיו, אז אל תדאגי, אני לא הולכת לשום מקום. ללי, אני לא מאמינה שאת אומרת את זה עכשיו. כולנו חשדנו בו לרגע, כולנו. לרגע, ואז הוא הסביר, והסבר שלו היה הגיוני. אבל עדן הקטנה פוחדת שללי לא תשחק איתה יותר, נכון? תסדרי פה לבד. יותר מתאים לך. עדן. עדן!